בעזרת השם נעשה ונצליח, היום אנחנו בסייעתא דשמיא, נלמד קטע נוסף באיגרת הגר"א, שהיום הוא קצת מדבר על עניינים של מיסטיקה. הרבה אנשים אוהבים מיסטיקה וכדומה, אבל המיסטיקה שלהם מתגמדת בסגולות, לא באמת בדברים אמיתיים. אנחנו היום נבוא ונלמד את החלק הנסתר של כוחות הטומאה, על פי מה שבא ומגלה לנו אדוננו הגר"א. וככה כותב הגאון מווינה בצוואה שלו לאשתו: תשמור שלא תלך לבית הקברות כלל וכלל, כי שם מתדבקין הקליפות מאוד, וכל שכן בנשים, וכל הצרות והאבונות באים מזה. הוא אומר פה הזרה שהיום בכלל בכלל לא סופרים אותה, לא חושבים עליה, לא חושבים שיש בזה בעיה. לא ללכת לבית הקברות. לא ללכת לבית הקברות. למה? במיוחד לנשים, כי כל הקליפות, כל הדברים שורים, נמצאים שם, הרוחות נמצאים, והם נדבקים בכל הדברים, בכל האנשים, בכל הנשים שנמצאים שם. המקור של דברי הגאון מווינה, גמרא מסכת חגיגה. בתחילת המסכת, בדף ג' עמוד ב', הגמרא אומרת שיש כזה מציאות של אדם שיושן בבית הקברות, לן בבית הקברות, כדי שתשרה עליו רוח טומאה. כן, אדם לפעמים רוצה כדי לקבל כוחות, אז הוא יושן בבית הקברות, והרוחות והשדים והמזיקים שנמצאים שם, הם מזיקים לו. אבל מה ההזק שלהם? שהם נכנסים בו, והוא מתחבר אליהם. ובאמת, רש"י שם כותב שתשרה עליו רוח טומאה, רוח שדים, שיסייעו להיות מכשף. רש"י כותב, מה הכוונה שהוא יושן בבית הקברות, שתשרה עליו רוח טומאה? רוח שדים, שיסייעו להיות מכשף. שהם באים ומסייעים לו להיות מכשף, ועל ידי זה שאדם מתמה את עצמו, אדם שמתמה את עצמו מעט, מתמים אותו הרבה מן השמיים. זה בדיוק הנקודה, שכשאדם בא ומשרה את עצמו בטומאה, אז מן השמיים אומרים לו, אין בעיה, בחרת בדרך המוות, בחרת בדרך הרע, ואין מה לעשות. עכשיו, רק כדי שנבין קצת מה זה הכוח הזה של הטומאה, לפני שניכנס קצת לבית הקברות, אנחנו נלמד קטע קטן בתיקוני הזוהר, תיקון עין, בדף קוף למד בית, עמוד בית, עמוד תף מם א'. שם הסיור, תף מם א' בזוהר מתוק מדבש, שם אנחנו נלמד מה הכוח קצת של השטן. ואומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון, מצאתי כתוב, אני ישר קורא את התרגום, בסוד הברייתא עוסקת בענייני הסתרא אחרא, שישרים גבוהים שהם סוד הזכר של הקליפה, ויש עומקים שהם סוד הנוקבה של הקליפה, שמהם יוצאים סיגי הגבורות, והם כן שבט ברזל ורצועות מרדות לייסר את הראויים לעונש. עכשיו, המלך של כל השדים, המלך של כולם, הראש של הראש של כולם זה הסתרא אחרא. זה הסתרחה, זה הסמחמם, זה השטן, וכל הצורות שם בעמוד תף מבית מצוירות בזכר של הסתרא אחרא ובנקבה, והם מפתים את האדם, וכולם מלאים עיניים של גחלי אש המלהטות, והם מזדעזעים, וצבאות ומחנות הקדושות מזדעזעים מהם. עד כדי כך. זאת אומרת, אפילו כוחות הקדושה מזדעזעים מהם, כיוון שיש להם כוח לבוא ולהזיק, שבמידת הדין שולטת, אין רשות לאדם לבוא ואין רשות אפילו לצדיקים לבוא ולהגן על הדברים הללו. ובעצם כוח הטומאה הזה, שאדם בא ומדבק עצמו בכוח הטומאה, זה דבר נורא ואיום. יש סיפור על הגאון מווינה בספר עליות אליהו, בהערת צדיק וב, הוא מביא, שמעתי מפי הרב המאור הגולה, זקן ונשוא פנים, החכם מורנו דוב בר, מורה צדק של וילנה, אשר סיפר לו הגאון
אחי הגאון החסיד, שפעם הלך בצוותא עם הגאון מווילנה על קבר אימם. הגאון מווילנה הלך עם אח שלו לקבר אימם, אחרי שאימא שלו נפטרה. ויאמר הגאון החסיד לאחיו, ראית אחי כי אימנו שמחה מאוד לקראתנו, בעודני על קברה? אומר, האימא שלנו, אני רואה את הנשמה שלה. זה מה שרבנו אריזל גם היה רואה את הנשמות. אומר, אתה רואה את אימא, הנה אימא, אימא פה, איך היא שמחה שבאתי לבקר אותה. וכאשר עברו ימים אחדים, אמר הגאון לאחיו, אני חוזר בי ואני מצטער על זה שהלכתי לבית העלמין ועל קבר אימנו. שאל אותו, אחיו, הרי אמרת לי שראית את אימנו שמחה, שמחה. היה לה נחת מזה. אמר לו, כן, לאימנו היה שמחה, אבל היא נשאר צר ויגון ומתנחם אנוכי. ומאז לא בא עוד הגאון לבית העלמין כל ימיו. עד כדי כך. שסיפרו את הסיפור הזה לרבי חיים מוולוז'ין, איך הוא בא וראה את אימא שלו, אמר, מה, זה קטן על הגאון מווילנה. לראות את הנפטרים, זה לא גדולה. הגאון מווילנה. ובעצם הדבר הזה, שהוא אומר כאן, זה לא עניין של איסור ויתר, זה עניין של חשש סכנה. חשש סכנה. המגן אברהם בסוף סימן תף קוף נונטט כותב שבכתבי האריז על מובה שאין ללך על, על הקברות אלא לצורך הלוויית המת. אומר רק לצורך הלוויית המת תלך. אם זה לא לצורך הלוויית המת אל תלך. מה מיוחד בהלוויית המת? שזה מצווה. אז שומר מצווה לא ידע רע. ובפרט אם לא תיקן אבון קרי מתדבקים בו החיצונים. למה? כיוון שמין מתעורר במינו. אז כיוון שאדם יש לו נשמות שהוא פגם, שהוא זרק אותם לאבדון, אז מגיעים כל הנשמות של הרשעים, מתדבקים בו. וזה מה שכותב גם הארכו רבי חיים ויטל בשער רוח הקודש בתיקון י"ב, אמר לי מורי, תמיד צריך להיות רחוק דלת אמות מן הקברות, כדו שלא יתאחזו עמו, אותם הרוחות הנמצאות שם הנעשים מן טיפין בעלי קריאין, הנקראים בנגעי בני אדם. השם מרחם, אדם שיש לו את הדברים הללו, נקרא עם יגיע בני אדם, צריך מאוד מאוד לבוא להיזהר. היום אנשים לא אכפת להם, במיוחד נשים, רוצים ללכת, רוצים ללכת. הלו, זה בעיה, הדברים הללו הם בבעיה. במיוחד יש פה מנהג בירושלים, שזה מובא גם בספר גשר החיים ובעוד ספרים, שאחרי שהנפטר מעלים אותו לרכב של החברה קדישה, אומרים, אנחנו מכריזים שכל זרע לא יצא ללוות אותו. לא הגברים ולא הנשים ולא אף אחד. אנשים לא מבינים איזה מין דתיים כאלה, אפילו הילדים לא הולכים ללוות את אבא לקבר ככה. מה התשובה? זה מובא בספרי המקובלים שכשמכריזים את זה אז גם הזרע הרוחני לא יוצא ומצער את האדם. אז אומרים כל זרע לא. וזה השם ירחם, זה נקרא נגעי בני אדם שהם ממש מצערים את האדם מהרגע שהוא נפטר עד הרגע שהוא נקבר בייסורים נוראים. ואם מכריזים את זה על פי ספרי הקבלה, אז הם מועיל. עכשיו, בעצם כל הכוחות הטומאה האלו, יש להם קנאה גדולה בחיים. למה? כי כוחות הטומאה מה הם? כוחות רוחניים בלי גוף. הקנאה הגדולה שלהם, במיוחד בחיים, שיש עליהם השראת השכינה, שיש עליהם כוח של קדושה, הם מנסים כל הזמן לנהוג, כל הזמן לקחת, כל הזמן לבוא ולקבל. לקבל מהמתיקות ומהאור של השכינה, של הקדושה, ובזוהר הקדוש, באוספות הזוהר, בתיקונה חמישה דף קוף מבית עמוד א' עמוד תף קוף נון ג' בזוהר מתוק מדבש, הוא מביא שהרשעים שהם הערב רב, הם עשו את העגל. מי הם היו הרשעים האלו? המחשפים של פרעו הנקראים יונוס וימברוס, בני בלעם. זה מה שכתוב בשמות פרק ח' פסוק ג' ויעשו כן החרטומים בלעתיהם. וראו והשיגו שאין שום ממש בסתרא אחרא. הם הכירו שכוח הקדושה מנצח. לכן חזרו ללכת עם משה, קיבלו עליהם ברית מילה, התגיירו, והקדוש ברוך הוא שיודע דברים הנגלים והנסתרים, היה יודע שיש להם שורש רע, שהם נפשות מהסתרא אחרא.
לכן כשירדה השכינה להגן על עם ישראל, נאמר בשכינה וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל, זה ספר שמות פרק י' פסוק י' ת', ולא נאמר לפני העם, וזה לפני ישראל, לפני עם ישראל, ולא לפני העם שהם רב רב, אז השכינה לא הגנה עליהם, ובשביל זה לקחו קנאה בליבם ואמרו לאהרון, שמה בספר שמות פרק ל"ב פסוק א', קום עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו. מה זאת אומרת? אנחנו גם רוצים, כמו השכינה שהולכת לפניכם, אנחנו גם רוצים את הדבר הזה. זאת אומרת, כל הקנאה שלהם היה לנוק מכוח הקדושה. כשראו את השכינה, שהיא באה ונמצאת רק עם עם ישראל, בשביל זה באו, הקימו ועשו את החטא העגל. זה בדיוק עד היום, מה הם מקנים? מה הם מקנים? הם מקנים בכל התינופת, שהתינופת שלהם תבוא ותדבק בקדושה. זה הנקודה שכל אדם שבא ושיודע איך לבוא ולשמור בעצמו בקדושה ובתארה, כמה הוא זוכה לדברים מיוחדים, כמה הוא זוכה לדברים נפלאים. ובעניין הזה, האדם צריך לדעת. חז"ל אומרים במסכת יומא, הבא להיטהר מסיין בידו. הבא להיטמא פותחין לו. מה זאת אומרת? אדם שבא להיטהר מסיין בו, ממש עוזרים לו. עוזרים לו, עוזרים לו, עוזרים לו. אם הוא בא להיטמא, רק פותחים לו. מה זה פותחים לו? יש לך פתח פתוח, צא החוצה. צא ותיטמא. צא ותתחבר לכוחות הטומאה. עכשיו הדבר הזה של כוחות הטומאה, שככל שהאדם יותר גודל, ככה החיצונים יותר רוצים לבוא ולהתגרות בו. רבי חיים ויטל מספר שפעם אחת הוא יצא בלילה, בדרך, פתאום הוא ראה כלבים רודפים אחריו. רודפים. כלבים גדולים. הוא נבהל, התחיל לברוח, נבהל, התחיל לברוח, נבהל, הם ממש קרובים אליו, ואז הוא נזכר שרבנו אריזל אמר לו שכדי לסלק את החיצונים, צריך לנער את הבגדים. לנער, אם אתה מנער את הבגדים ומכוונים איזה כוונה, זה מסלק את החיצונים. הוא אומר, איך שעשיתי את זה, הם נעלמו ממני. מה הם באים? הם באים למישהו שהיה הכי קרוב לרבנו אריזל. רבנו אריזל, הם לא יכלו להגיע אליו. אבל רבי חיים ויטל יכלו להגיע אליו. וזה בעצם בא וגרם להם את הדבר הזה, את הנקודה הזאת. וכל אחד שיש לו את הדבר הזה צריך לדעת, לא ללכת סתם מהנקודה החיצונית הזאת, שאנשים מחפשים היום סגולות. אנשים מחפשים סגולות. אנשים מחפשים סגולות פשוטות. והסגולה הכי פשוטה, וייתם לי סגולה מכל העמים. מה זאת אומרת? וייתם לי סגולה מכל העמים. זאת אומרת, תעשה את רצונו, תקבל בחזרה. זה הנקודה. וככל שהאדם יותר מתדבק בקדושה, ככה מסתלקים ממנו כוחות הטומאה. ככל שהאדם נדבק בטומאה, ככה מסתלקים ממנו כוחות הקדושה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ובמיוחד מכוחות הטומאה. אמן כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ.
הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.